ואימא שלי רוצה שאני אקריא שם משהו, כוס אימא שלה. ואין זמן, וצריך גם לאסוף את דודה שלי בדרך. תגיד, מצאת כבר אין שוקק על המפה? מצאתי אין חוקק ואין בוקק, רגע. וצריך להחליף את העוגה. מה רע בעוגה? די, נו, צוץ, אמרתי לך כבר 20 פעם, סבתא שלי לא אוכלת צימוקים. הבאת שתי עוגות פירות יבשים. ומה את רוצה שהיא תיחנק שם? ואנחנו היחידים שמביאים קינוח. אני מקווה שאתה לפחות זוכר איך קוראים לה. סבתא דיטה, כי זה מתחרז לי עם פיטה. ללוטה! ללוטה! ללוטה, כי זה מתחרז עם המוטה, נכון. למה אתה צריך חרוז? צוץ, תני לי לשבת דקה בשירותים בשקט, בסדר, יש רבע שעה עד שצריך לצאת, טוב? הלך של אבא שלי, אתה זוכר? מה עכשיו, את כל השאלון מההתחלה, צוץ, אני לא מפגר, אני זוכר. תקשיב רגע, זה חשוב לי, אני לא אעמוד בזה אם זה יהיה כמו בראש השנה. טוב, טוב, אח של אבא שלך. נו? אוקיי, לא להסתכל על השתלת שיער. נכון. אוקיי. זה גידי, כן? לא, זה צ'יקי, גידי זה הקטן. אה, סרוליק זה הגדול? לא, הבינוני. הגידי זה הגדול. הקטן! זה שעובד בהייטק? לא, זה צ'יקי. אז מי זה זאביק? אבא שלי! הקטן! כן! לא! יא, אתה מבלבל אותי, אתה מבלבל אותי כבר! וצריך לאסוף את דודה שלי בדרך. השמנה? צוץ, תעשה לי טובה, תגיד לי שאתה זוכר איך קוראים לה. דודה חרלה. אל תגיד את זה. אל תגיד חרלה, אתה בסוף באמת תקרא לה ככה. אני רוצה שתגיד לי איך קוראים לה, שאני אדע שאתה יודע. דודה שרלה המתוקה והנחמדה, נרגעת? כן. שאשתו של, שימי לב, ישראל, סליחה, סרוליק, שהוא אחיו הגדול של, שימי לב, צ'יקי, שהוא חתן השמחה. וואו, אתה לא יאמן, באמת, אתה לא יאמן. איך, אנחנו אוספים את חרלה ולא אוספים את סרוליק? לא צוץ, לא, סרוליק לא יבוא. למה? כי הוא מת לפני 20 שנה! יואו, זה יהיה כמו ראש השנה, בסדר, זה יהיה כמו בסדר, ראש השנה. בסדר. לא, אל תגיד לי בסדר, בסדר. אתה שאלת אותו איפה בעלה, שמת, פעמיים. נכון, נפל ביום כיפור. שלום הגליל, די, אני לא הולכת, זה יהיה כמו... תגידי לי שוב, תגידי לי שוב. תקשיב, זה לא מסובך, כן. זה לא מסובך. הם ארבעה אחים. כן. צ'יקי הגדול, זאביק הבינוני, ישראל, סרוליק. נפל בקרב, מת, איננה עוד. בסדר. לא איתנו. וגידי הקטן. זה אבא שלך. זאביק! זאביק זה אבא שלי! טוב, את מבלבלת אותי כבר, אני מבולבלת. לי, אתה זוכר איך קוראים? אתה זוכר את השם שלי? די, נו, יהיה נחמד, אנחנו נוסעים לעשות חיים אצל ניני וציקי. צ'יקי. צ'יקי, ועוד כל מיני חבר'ה עם שמות מוזרים. שמות מוזרים, אה? אנשים שמנהלים את המדינה שלך, זה בוגי, בוז'י, ביבי ויאיה. אז תן קצת כבוד לשמות מוזרים. מוכנה לחייך קצת? אתה מוכן למצוא אין שוקק על המפה? כן. ורק שתדע לך שצ'יקי וניני נשואים כבר 50 שנה. אין חרוד. ואנחנו בקושי מגרדים את השנה וחצי וכבר... אין... וצ'יקי מת על ניני. גם אני מת עלייך. אין לי כוח לנסוע לשם. שמעתי אותך. שמעתי אותך. אתה לא חייב לבוא. צוץ, אם זה לא מעניין אותך, אתה לא חייב לבוא. לא בא לי להביא איתי בובה. ואתה יודע מה? אני חושבת שיש איפשהו בעולם בחורה שמתאימה לך הרבה יותר ממני. סבבה. תשאירי לי את המספר שלה על המקרר. או! אין שוקק! יפה, יפה. כביש 42 עד צומת הרועה. יפה.